כאילו טעמה בתשיעי. אז הוא התכוון להגיד שכל המטרה של האכילה בתשיעי, כמו שכתב הראש, היא כדי לעזור לתענית. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו וסומך עלינו, ונותן לנו אפשרות שיהיה לנו תענית קלה, לכן הוא נתן לנו לאכול בתשיעי. אין לי בעיה, אבל שיגיד לי כאילו חלה בתשיעי, למה תשיעי בעשירית? טוב, בסדר, קושייה, אבל הפשט הפשוט הוא כאילו שהתענה תשיעי בעשירי, הכוונה שהעשירי הוא בין כוח ומטען. נכון, ולכן היה אומר תשיעי. טוב, אז הוא אמר, בגלל שאין לו כוח, אתה מתעכב, מתענה בעשירי, אז הוא הוסיף לך את העשירי. אני לא רוצה תשובה, אתה חושב. טוב, קטן בכל המורים. אתה יודע, אתה יודע מה שאמרו. זה לא פעם ראשונה שיש לנו תירוצים דחוקים בדברי חז"ל. אם אתה לומד, אתה לומד תוספות, כן, שיש לו המון המון תירוצים דחוקים. כן. וזה האמת. זה הפשט של חז"ל. לא כל דבר צריך בומבה, כמו תירוץ, שובר כל עצמתם אחת ואין לנו נשבר. כמו שאפשר באדם מפרגים. תלמד גמרא, תראה ראשונים, הרבה תירוצים דחוקים, וזו האמת. לא כל דחוק הוא לא נכון. לא, לא אמרתי לא נכון, אני באתי להבין למה, לא, אני לא בא לבטל. יש חתם סופר שאומר שרוב התירוצים הדחוקים הם אמת ורוב הפלפולים המבריקים הם שקר. טוב, הרב היה תמיד מביא את זה, חתם סופר. טוב, אני אגיד כמה מילים, שומעים אותי בהדברה? לא, אני אגיד לא כל כך. אני אגיד קודם כל את העניין של החוטי פשטן. נקדים את דברי הרב. הרב חידש חידוש לגבי כותנה. שכותנה פסול לסיחוך רק מדרבנן. מה הגזרה בדרבנן שיש בכותנה? שהם יבוא לשחך בבגד של כותנה. כי בעצם כותנה הוא דבר שגידולו מן הארץ. וחוט כותנה היא לא מקבל תאומה. לכאורה הוא מושלם. גם גידולו מן הארץ וגם לא מקבל תאומה. פתרנו את הבעיה. אז תיקח חוטי כותנה, תשחך. לא, חז"ל אמרו, אם אדם יבוא לשחך חוטי כותנה, יבוא חברו ויגיד, אני אוציא את החולצה שלי, שיהיה עשויה מכותנה, וגם אני אשחך לה. ורחוצה מקבלת תאומה. לכן אמרו שאסור לשחך בחוטי כותנה. אומר הרב עליו השלום, אם כך, מותר להעמיד בחוטי כותנה, אפילו לחזיק. כי כל העניין שאסור להעמיד, זה לא פסול מדאורייתא, זה פסול רק מדרבנן. גזירה שמא יבוא לשחך בו. לכן אמרו חז"ל, אל תעמיד. אז אומר הרב, אם כל מה שאסור להעמיד זה גזירה, לא גוזרים גזירה לגזירה. כלומר, אסור להעמיד דווקא בדבר שהוא פסול מדאורייתא. אבל אם אתה מאמין בדבר שהוא פסול מדרבנן, מותר. כי אין גזרה לגזרה. כי זה דרבנן וזה דרבנן, גזרה לגזרה לא גזרינה. לכן אומר הרב, מותר לקחת מחצלת שהקרשים שבה דפוסים אחד לשני עם חוטי כותנה. ואף על פי שזה נקרא דבר המעמיד בדבר שהוא כותנה, אבל כמה שכותנה פסול רק מדרבנן, ופה אני ראיתי פה הרב באשקלון. הרב ברדה הוציא הכשר, ועוד כמה רבנים הוציאו הכשר על סחר, הם כתבו לפי הוראתו של הרב בספר רחבי דעת, והביאו את המקור. סחר שכולו עומד רק על ידי חוטי כותנה. עכשיו, עד כאן פשוט לגבי כותנה. עכשיו, מה קורה לגבי פשטן? קודם כל צריכים לדעת שפשטן מקבל תרומה הרבה יותר מכותנה. למה? כי בכל מקום שמוזכר בתורה בגד, כוונה בגד שהוא מפשטן וצמד. כותנה מקבל תאומה פחות. למשל, בהלכות תאומה בסימן, בהלכות כלים, הרמב״ם כותב, שפשטן מקבל תאומה בשלוש על שלוש אצבעות, וכותנה מקבל תאומה בשלושה טפחים על שלושה טפחים. למה? כי כותנה זה לא מה שהתורה דיברה בגד. בגד זה בגד פשטן או בגד שהוא מצמר. עכשיו, מה קורה עם גבי פשטן? כתוב, שיחה בניצה פשטן פסולה, שמא יבוא, בגלל שזה דומה לדבר שממלאים בתוך הקרים והקסתות. מה זה הניצה פשטן? הניצה פשטן זה פשטן שהוא טבעי, לא מעובד. זה הניצה פשטן. כמו הפשטן של האינסטלטורים. זה הניצה פשטן. אבל זה אסור רק מדרבנן. עכשיו, מה קורה לגבי חבל שעשוי מפשטן? חבל שעשוי מפשטן זה כבר הרבה יותר חמור. לקחו צחותים של פשטן, טבעו אותם, שזרו אותם אחד בשני, וגם הוסיפו עליהם שמן, כך ראיתי. החבל של הפשטן הוא משומן. כדי לחזק אותו, כדי שהוא יהיה אחיד ולא ניתן לקריאה, שימנו אותו בשמן. העיבוד הזה עושה אותו כלי לכל דבר.
ויש אומרים שהוא מקבל טומאה מדאורייתא. מי זה יש אומרים? הראשון זה ראשי ממסכת שבת, ראשי ממסכת סוכה, שני מקומות ראשי חוזר על זה. ויש עוד 10 ראשונים שקודים שחבל פשטן מקבל טומאה מהתורה. למה? ומה זה שונה מכותנה? כי כותנה פחות, זה לא מוזכר בתורה. כותנה בתור בגד לא מוזכר בתורה, ומה זאת פשטן מוזכר בתורה. אתם יודעים שצמר, שבגד של ציצית, זה רק, זה לפי דעת מרן, זה רק צמר, זה לא כותנה. ויוצאים ידי חובה של ציצית מדאורייתא בבגד של כותנה. אז הווה אומר, יש לנו, ברמב״ם יש סתירה, בין הלכות נגעים לבין הלכות כלים. פעם אחת רואים ברמב״ם שחלק של פשטן לא מקבל תרומה מהתורה, פעם אחת בהלכות נגעים רואים ברמב״ם שוכן מקבל תרומה. מי שירצה יעיין בספר ביור על שער ציון של הרב המשנה ברורה, סימן תף רש למד וו, סעיף קטן י' ד', שיראה שם, יראה שהוא כותב בכל המחלוקת, לפי 10 ראשונים שאומרים שחוט של פשטן מקבל תרומה מהתורה, ומתם 10 ראשונים סוברים שחוטא פשטן לא מקבל תרומה מהתורה. עכשיו, למה לנו להכניס את עצמנו מתוך מחלוקת? מרן השולחן ערוך לא גילה דעתו בשאלה הזו, מה הדין לגבי חוטא. רבי חיים פלאצ'י כתב שמותר לשחך בחוטא פשטן, אבל רבי חיים פלאצ'י לא כתוב שמדובר בחוטא פשטן כמו שלנו היום. אולי מדובר בחוטא פשטן כמו של האינסטלטורים. אכן, חוטא פשטן של האינסטלטורים זה הרבה יותר פשוט. לא שזרו אותם, לא טבעו אותם ולא שינו אותם. זה רק סיבים של פשטן. זה באמת לא מקבל תרומה מהתורה. זה רק גזירה מדרבנן. זה נקרא ניצי פשטן. ריח שלהם אורח. יש לו ריח רע? לא יודע. אז אם אדם רוצה להשתמש בחוט שהוא מוסכם בכל הדעות שאפשר להעמיד בו, אם כך חוטא פשטן של מה שמוכרים היום בחומרי בניין. אבל לא החבל הזה שגם שינו אותו וגם טבעו אותו וגם שזרו אותו, שלפי דעת ראשי והרבה ראשונים זה פסול מדאורייתא, אז למה להכניס את עצמנו במחלוקת ראשונה? זה פשוט, זה מה שאני אומר. זה דברים פשוטים מאוד. הרב פלאג'י, שכתב חבלים, הכוונה על לא, אפשר להגיד שהוא מתכוון קודם כל אני רוצה שתדע שבזמנו לא היו כל כך חבלים כמו היום. אולי היה להם את הפשטן הטבעי. ואפילו אם כן, רבי חיים פלאצ'י, אם אנחנו רואים מחלוקת ראשונים, מערכה לקראת מערכה, אז מה פתאום אני יכול להקל כמו רבי חיים פלאצ'י? אז מה? זה מרן, רבי חיים פלאצ'י זה מרן. אם היה מרן, בא לה. מרן הכריע, מקבלים לראות מרן. אז מרן לא גילה דעת. איך אנחנו יכולים להקל? ואומרים לי הרב, אבל הרב עליו השלום לא דיבר על זה. הרב דיבר על כותנה. ויש הבדל עצום בין כותנה לבין פשטן, מה שאמרנו. אם אצלי בשחק קשור, אבל הוא לא אב רוח מצוין. מצוין? אז אין בעיה. קשר למהדרין. כל דין מאמין, הוא דווקא כאשר השחק לא יכול לעמוד במצב רגיל, במצב של רוח מצוין. אבל אם אתה ברוח מצוין, השחק עומד. וכל מטרתך להחזיק את השחק, שמה תבוא רוח שערה, שמה יבוא מזג אוויר בלתי צפוי, ואז יעיף לך את הסחר, ובשביל זה אתה תופס אותו בדברים של פסולים, זה לא נקרא דבר המאמין. מאמין זה כאשר הוא עומד בעצמו, ובלי זה הוא לא היה עומד בכלל ברגע זה. זה נקרא מאמין. אבל ברגע שהוא מאמין, מחזיק את עצמו לבד, ואתה רוצה למנוע בעצמה עוגמת נפש, שאם יבוא מזג אוויר סוער, שהסחר יעמוד, זה מותר לך להאמין. זה לא נקרא דבר המאמין, פשוט. כך אני עושה בביתי. אני מחזיק את הסחך שלי עם הזיכונים. למה? כי אני שמתי הזיכונים שמא תבוא רוח שערה. במצב רגיל בלי הזיכונים הוא מחזיק מצוין. אז זה לא נקרא דבר מאמין. בסדר? יפה מאוד. מי שירצה יעיין קודם כל בדברי המשנה, בדברי הרמב״ם יש סתירה בין הלכות נגעים, סימן פרק י"ג, ובין הלכות פרק הלכות כלים, פרק א', שתירה. מי שרוצה יחפש שוט, פרויקט השוט שתקיש את המילה חוט פשטן, ברמב״ם, אתה תמצא את שני המקומות. פרויקט השוט של בר אילן. טוב, נחזור לענייננו.
נדבר קצת מעניינה דיומה, עניין מצוות אכילה, מצוות שינה. יש לנו מצווה בסוכה, בסוכות תשבו שבעת ימים. התורה לא אמרה תאכלו, התורה אמרה תשבו. אמנת תשבו, לפי דעת הראש, אין ישיבה אלא לשון הקבע. ואיפה יודעים את זה? שנאמר, בנשם בקדש ימים רבים. מה זה? בקדש הם היו 19 שנה, והם לא זזו למקום אחד 19 שנה, חזר למורים. הם רק ישבו, הם לא עמדו, לא טיילו, לא אכלו, לא רקדו, לא ישנו, ואת מה השאלה? אז למה כתוב בפסוק שהם ישבו? אלא אין ישיבה, אלא לשון הקבע. אז כשהתורה אומרת, תשבו, בסוכות תשבו, הכוונה לשהות בסוכה. גם אצל יעקב עם רבקה, לא? תגיד. וישבת עם הימים אחרי, שמילת וישבת? את השם הנהר איתנו ימים. בסדר, טוב, נכון, בסדר. אבל, הרי הראש לא מביא את הראייה שלך, אפשר שכן. קודם כל, כולם מביאים את הראייה הזו מהעניין הזה של קדש. הרמב״ם לעומת זאת, אומר שכן צריך לעשות עובר לעשייתן, לברך לשב הסוכה מעומד ומיד לשבת. כך כותב הרמב״ם. איך לעשות? נכנס לסוכה, לברך לשב הסוכה כשהוא עומד, ואומר לברך יושב. למה? כדי לעשות עובר לעשייתן. כי אני אמרתי לשב, אז תשב. הראש תמע עליו מאוד. וכי המצווה רק בישיבה? ואם אדם עומד, הוא לא מקיים את המצווה. אלא הוא מביא ראיה מהפסוק הזה, שכל מה שאמרו חז"ל, לשב, אין הכוונה לשבת, הכוונה לשהות. אז לא צריך דווקא לשבת. אלו דברי מחלוקת בין הרמב״ם לבין הראש. הרב עליו השלום מביא ראיה חזקה לרמב״ם. מהגמרא במסכת מגילה. הגמרא במסכת מגילה, הגמרא במסכת מגילה, מביאה סתירה בפסוק לגבי מצבו של משה רבנו שהיה בשמיים לאחר מתן תורה. האם משה רבנו ישב או משה רבנו עמד? בפסוק כתוב סתירה, ואנוכי עמדתי בהר 40 יום ו-40 לילה. מקום אחר כתוב, ואשב בהר 40 יום ו-40 לילה. שואלת הגמרא, פעם אחת כתוב שהוא ישב, פעם אחת כתוב שהוא עמד, האם עמד או ישב? הגמרא מביאה ארבעה תירוצים. תירוץ ראשון, רכות קשות. תלוי איזה סוגיה למד משה רבנו. סוגיה שהיא קלה להבנה, אז הקדוש ברוך הוא הכריח אותו לעמוד, כבוד התורה צריך לעמוד. כי אז היו נוהגים, כשלומדים תורה, לומדים. כתוב משמת רבן גמליאל, ירדה חולשה לעולה, והם התחילו ללמוד מיושב. אבל קודם לכן היו לומדים מעומד. ומזה למד הגר"א מווילנה, וזה מנהג הליטאים, מי שיודע, נוסח אשכנז, שבזמן קריאת התורה כולם עומדים. מאיפה יצא לו את זה שצריך לעמוד בזמן קריאת התורה? אז הוא אומר, הגר"א מווילנה, כנתינתה, כך לימוד התורה בקריאת התורה. כמו שאז היו לומדים תורה מעומד, אז לפחות בזמן קריאת התורה, מתוך ספר תורה קדוש, צריך לעמוד. אבל אנחנו נוהגים לשבת. אז משה רבנו כשעמד, כשהיה בהר סיני ולמד מהקדוש ברוך הוא תורה, אם זה היה דברים קלים, אז הוא היה עומד כפי הדין. אבל אם זה דברים קשים, הניח לו הקדוש ברוך הוא לשבת. אנחנו לא מבינים. ורובר כוחו לא אכל, לא ישן, מה זה לשבת? אבל כך כתוב בחז"ל, רכות קשות. תירוץ שני, אם זה היה לימוד ראשוני או לימוד של חזרה. לימוד ראשוני תמיד הוא קשה יותר. זה הקדוש ברוך הוא אמר לו תשב, אבל לימוד של חזרה זה יותר קל, אמר לו לעמוד. תירוץ שלישי, לא עומד ולא יושב, אלא שוחה. ושוחה מתפרש גם לכאן וגם לכאן. שוחה, כלומר משה רבנו היה מתכופף בזמן לימוד התורה 40 יום. אז בעצם נחשב פעם אחת אפשר להגדיר את זה כיושב, פעם אחת אפשר להגדיר את זה כעומד, ואין בכך סתירה. תירוץ אחרון, אמר רבא, לא, אין בכלל קושייה, אומר רבא. שומעים? מה הכוונה וישב בהר? אין ישיבה, אלא לשון הקבע. ומביא רבא את הפסוק הזה, של ישב וקדש ימים רבים.
אז ממילא באמת משה רבנו עמד, כמו שכתוב, אבל אנוכי עמדתי בהר. משה רבנו השתמש בלשון שהוא ישב, שהוא אמר ישב, אין כוונתו שהוא ישב ממש, אלא אין ישיבה אלא לשון הרכבה. זה תירוצו של רב. בעצם הראש, בעצם לא חידש חידוש מעצמו. יש לו פה סימוכים מהתלמוד, מדברי הרבה. שואל הרב, עליו השלום, הוא אומר, אם הפשט הפשוט הוא כמו הראש, כמו רבה, אז למה יש שלושה תירוצים ראשונים? אם אתם מכירים את הבדיחה המפורסמת, אדם בא לחברו, שואל אותו, יש לי פסוק שאני לא מבין אותו בכלל. בפסוק כתוב, שובר כל עצמותיו, אחת מהן לא נשברה. איך יכול להיות שהוא שובר כל עצמותיו, ואחת לא נשברה? לא כתוב שובר. באמת? לא כתוב שובר. באמת? אז הוא מהר, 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 פותח את הסידור, רוצה לבדוק. האם זה נכון או לא נכון? פותח, אומר, לא, כתוב שומר, לא כתוב שובר. מה אתה בכלל שואל? אמר לו, טוב, זה התירוץ הראשון. מה התירוץ השני? נכון, זה מצחיק, למה זה מצחיק? כי זה לא בכלל תירוץ, זה לא קושייה. תירוץ, כשיש קושייה, יש תירוץ. יש מצב שאתה אומר תירוץ, אין בכלל קושייה. זה בעצם ההבדל. אומר הרב, אם כמו הראש, שאין ישיבה אלא לשון הקווה, אז למה צריכה הגמרא להביא עוד תירוצים? קרקות, קשות, בכלל לא קשה. ישיבה זה לשון הקווה, זה לא ישיבה ממש. אבל הגמרא מביאה את תירוצו של רבה בסוף, אחרי שלושה תירוצים אחרים. למה? אומר סימן, שבכל מקום שאפשר להעמיד את המילה ישיבה כפשוטה, ככה עדיף. אז אם אתה יכול להעמיד את המילה שכשהתורה אומרת לשבת, זה לשבת כפשוטם של דברים, עדיף ככה. אז לכן בתחילה האמוראים שתרצו את הסתירה בדברי משה רבנו, ניסו להעמיד ישיבה ממש, רעקות, קשות, חוזר, שונה או לומד לימוד ראשוני, שוחה. אז אומר הרב, אם כך, מפה אמר הרמב״ם, כשהתורה אמרה תשבו, או כשחז"ל אמרו בברכה לשב, אנחנו צריכים להעמיד את הדברים כפשוטם, לעשות עובר לעשייתם ולשבת ממש. אתם יודעים שבדבר הזה יש הבדלי מנהגים. פה בארץ ישראל רבני הספרדים היו נוהגים כדברי הרמב״ם. במרוקו, אני לא יודע אצלכם איך היו נוהגים, אבל במרוקו, כל המנהג מרוקו, כל העדות והסוגים שהיו במרוקו נהגו לא כך, אלא איך נהגו? נכנסים לסוכה, יושבים, מברכים המוציא לכם מן הארץ, ואחר כך מברכים נשב בסוכה. כך מנהג מרוקו. קמים. מה? לא, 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 לא קמים, מרוקו לא קם. יושבים, כמו הראש. אתה אומר קמים כי אתה חושש להרמב״ם. מנהג ארץ, בסדר, זה משהו אחר. זה כנראה אצלכם נהגו כמו הרמב״ם. בארץ ישראל... נהגו כמו שאמרת, לא. לא, לא, משהו אחר. לא, לא, אני שאלה. כן, אז כנראה כל צפון אפריקה. כנראה כל צפון אפריקה ככה עושה. רבני ארץ ישראל, מרם בן חביב, ועוד ועוד, כל רבני טורקיה, הראשונים לציון, כל הרבנים הורו לעשות אחרת. וכך נהגו בארץ ישראל כמנהג הרמב״ם. ואיך עושים? נכנסים לסוכה, עומדים. מברכים לשם הסוכה מעומד. מיד לאחר שגמרנו לברך לשם הסוכה יושבים, ואז נוטל את הלחם בידיו, ומברך עליו המוציא לחם מן הארץ. כדי לחשוש לדעת הרמב״ם. כדי לעשות ישיבה לאלתר לצורך העניין. הרב כותב דוד כמו רבי, דוד כמו רבי. אפשר לעשות כך, אפשר לעשות כך. רק כך מנהג ארץ ישראל, שתדעו שזה המנהג. אני באופן אישי נוהג כמו מנהג ארץ ישראל, אפילו שאבותיי לא נהגו ככה. לקחתי את הרמב״ם בעניין הזה, כי מנהג ארץ ישראל, כל אחד יעשה כמנהגו, בהחלט לא צריך לשנות מנהגים. רק אני רק באתי להסביר שיש פה ראיה טובה שהרב מביא לדברי הרמב״ם מהגמרא במסכת מגילה. בכל מקום, לפי דעת הרמב״ם, גם בלילה הראשון, כשמברכים, מברכים ארבע ברכות בקידוש. ברכה ראשונה, הגפן, ברכה שנייה, מקדש ישראל והזמנים, ברכה שלישית, לשב בסוכה, ברכה רביעית, שהחיינו. לפי הרמב״ם, הרי קידוש עושים אותו מעומד. אז אומר הרמב״ם, ברגע שגמרת לברך לשב בסוכה, אתה יושב, ומברך שהחיינו כשאתה יושב.
כשאתה מברך את הברכה הרביעית שהחיינו, כבר תברך אותה כשאתה יושב. כך לפי הרמב"ם. מפורש כתוב. כך בהר הגעה. מה העניין של השבת? הסברתי קודם, לא שמעת? הסברתי את זה, בגלל שהוא השתמש בלשון לישב בברכה, אז צריך להסמיך את הישיבה לברכה, כי יאור, כדי שיהיה עובר לעשייתו. זה מזה למדנו. אז הערכתי מקודם, אתה כנראה נכנסת עכשיו. הסברתי את המחלוקת של הראש, באמת שואל את השאלה שלך וכולי. למה לא מכיר שחיינו קודם? הסיבה היא מאוד פשוטה. לא. תשים לב, בכל ברכת המצוות, מברכים שהחיינו אחרי הברכה. תשים לב, כך היה בלולה. תשאל על הלולה. התשובה היא, שהחיינו, עזוב את הדין, שהחיינו היא ברכה שמיועדת על המצווה. אז קודם כל מברכים ברכת המצוות, ואחר כך מברכים את השחיינו. מאוד פשוט, זה כלל. לגבי ברכת הנהנים זה מחלוקת, גם בזה זה מנהגים. ברכת הנהנים, איך מברכים? קודם ברכת הנהנים או קודם שהחיינו? גם בזה יש מנהגים. יש נוהגים לברך קודם כל ברכת הנהנים ואחר כך ברכת שהחיינו, ויש נוהגים לברך ברכת שהחיינו לפני ברכת הנהנים. גם בזה, דוד כמו רבי, דוד כמו רבי, אבל לגבי ברכת המצוות, פשוט וברור, איך אתה עושה בחנוכה? איך אתה עושה ב... כן, תשים לב, קודם כל עושים את המצוות, איך אתה עושה בשופר? איך אתה עושה בקריאת המגילה? איך אתה עושה בקריאת המגילה? כך התקנה של חז"ל. וקודם כל מברכים ברכת המצוות, אחר כך מברכים שהחיינו. לכן, זה הסדר שתקנו גם בקידוש. זה מאוד הגיוני, כי אנחנו לא רוצים לשנות. אני חוזר, זה דבר מעניין, שתקנו ברכת נשאר הסוכה בקידוש. הרי לכאורה, למה תקנו ברכת נשאר הסוכה בקידוש? ואם אדם עושה הפסק בין הקידוש לבין האכילה, לכאורה היה צריך להגיד לשב הסוכה על האוכל, לא על הקידוש. הרי יש אנשים, ספרדים לא נוהגים בזה, אבל לכן האשכנזים יש להם מנהג, שלדעתי הוא לא טוב. שבת בבוקר, אחרי התפילה, מה הם עושים? קידוש עם עוגות. אחרי שעתיים אוכלים חמים. יש מנהג כזה אשכנזי. זה גם הספרדים התקלקלו. כן, התקלקלו. זה מנהג לא טוב. כי הרבה פעמים, במיוחד בימות החורף, קורה שאוכלים את הסעודה לאחר חצות היום, וזה גרילות הגדולה. צריך להקפיד לכל סעודה שנייה קודם חצות היום. הוא לא יוצא במזונות? לא, בטח סעודה לא יוצא במזונות. משהו, יוצא ידי חובת קידוש, אבל לא יוצא ידי חובת סעודה. אז שאלו אותי, מי שנוהג במנהג הזה, בשבת הקרובה רוצה לעשות קידוש עם עוגות. האם יברך בקידוש לשבע סוכה? ודאי שלא. למה? כי הוא אוכל רק עוגות. הרי לא תקנו לשבע סוכה על עוגות, תקנו לשבע סוכה. אז המחלוקת בין הפרי חדש והברכי יוסף מול הגינת ורדים. הגינת ורדים פוסק שצריך לברך גם על עוגה לשבע סוכה. אם הוא עובד ב-216? זה משהו אחר, עוד רגע אני אדבר על זה. אבל הלכה למעשה, לא מברכים לשבע סוכה על עוגות. אלא אם כן קבע על זה סעודה, זה משהו אחר, כמו שאמרת. אבל אם אני אוכל עוגה 100 גרם, אני לא מברך לזה לשבע סוכה. אז עכשיו אם אני עושה קידוש בשבת בבוקר ואני רוצה לאכול עוגות, ואחר כך לאכול אחרי חצי שעה לאכול סעודה, אני לא מברך לשבע סוכה בקידוש. כלומר, לשבע סוכה צריך להיות צמוד ללחם. אז למה תקנו לשבע סוכה בקידוש? למה בכלל תקנו את זה בקידוש? היה מתאים יותר לקבוע את הישב הסוכה צמוד לברכת המוציא לכם מן הארץ. בדרך כלל אדם מקדש עושה המוציא. מה? בדרך כלל אדם מקדש עושה המוציא. אפילו אם כן. אבל למה תקנו בזה? הרי לכאורה זה לא קשור ליין, זה קשור לברכת המוציא, כי הרי ברכת הישב הסוכה תוקנה לפי דעת רבנו תם על הלחם. אתם יודעים שיש מחלוקת בין הרמב״ם גם בזה לבין רבנו תם. האם מברך על השהייה בסוכה או מברך דווקא על האכילה של הלחם? לדעת רמב״ם, עצם השהייה בסוכה מברכים עליה לשבע סוכה. לכן כל רגע שאדם נכנס לסוכה לפי דעת הרמב״ם מברך לשבע סוכה, אפילו שהוא לא אוכל כלום. עצם השהות בסוכה אתה מקיים את המצווה. זה הרמב״ם. רבנו תם אומר, לא, אינו מברך אלא כשהוא אוכל, ואוכל דווקא לחם כשיעור קביעת סעודה שזה קבצה לחם. ומרן השולחן ערוך אמר, אנחנו נוהגים כדעת רבנו תם. אני אוסיף עוד משפט, שגם רבנו תם מודה שאדם ששוהה בסוכה מקיים מצווה. כלומר, עצם השהות בסוכה היא מצווה. רק לא תקנו על זה ברכה. ברכה תקנו על הסעודה, כי היא עיקר השהות, והיא פותרת את כל השהיות. כשאתה מברך על האכילה, אתה פותר את השהייה. כך לפי רבנו תם. אז אם כך, אבל הסיבה היא מאוד פשוטה למה תקנו לברך על זה בכוס. כדי לתת חשיבות לברכה. כלל בידינו. כל ברכה שאתה מברך עם כוס יין,
אתה משדרג את הברכה. הברכה נהיית חשובה. זה נקרא, כוס ישועות תשא ובשם אדוני יקרא. עכשיו אמרו חכמים, רבי לקבחו אני צריך לברך עכשיו לשם הסוכה. ברכת המצוות, נכון? ואני רבי לקבחו מחזיק כוס יין. אז למה שאני לא אברך אותה בכוס? ואז זה נחשב שאני עשיתי כוס של ברכה עם היין, עם ברכת לשם הסוכה. לכן תקימו את זה על הכוס. אבל זה דווקא אם אתה אוכל לחם מיין. אבל אם אתה לא אוכל לחם מיין, אל תברך לשם הסוכה, כמו שאמרנו. טוב, יפה אמרתם שאם אדם קובע סעודה על, על, על מזונות, צריך לברך לשם הסוכה. כמה השיעור של קביעת סעודה? אז אתה אמרת, אמרת 216 ואתה אמרת 162. בסוכה. התשובה היא, זה מחלוקת הרמב״ם בראשי, אתם צודקים. לא, יש פה חידוש גדול שהרב עליו השלום מחדש בספרו, שאם אדם אוכל מזונות 162 גרם, זה מספיק כדי לברך לשם הסוכה, מכוח ספק סריקה, וזה דברים של טעם. אפילו שהוא מברך ברכת בורא מיני מזונות, לכן ההלכה למעשה. ומה יברך בסוף? יברך גם בורא מיני מזונות וגם על המחייה. גם בורא מיני מזונות וגם יברך על המחייה. לא יברך, לא ספק. די שלא. די שלא, יברך רק על המחייה. כלומר, יש הבדל עצום בין ברכת המצוות לבין ברכת הנהנים. ברכת הנהנים, יש לנו כלל ספק ברכות היקר בכל מצב, אפילו שלושה, ארבעה ספקות. ואילו בברכת המצוות יש לנו כלל שלימד אותנו תרומת הדשן, שברגע שיש ספק סקה בברכת המצוות, מברכים ולא אומרים ספק ברכות להקל. למדנו את זה מדין ספירת העומר. לכן גם פה יש לנו כמה ספקות, לכן אפשר לברך לשם הסוכה על 162 גרם של עוגה. שאלו אותי מה הדין אם אדם התחיל לאכול עוגה בסוכה, נגיד 100 גרם, אחר כך הוא החליט לאכול יותר. עכשיו אני אכלתי כבר 100 גרם, קיבלתי תיאבון, אני רוצה לגמור עכשיו עוד 70 גרם. יחד אני אגיע ל-170 גרם. האם עכשיו אני אברך לשם הסוכה? או אולי כמה שיש לפניי רק 70 גרם, על 70 גרם לא תגיעו לשם הסוכה. האם מצרפים את מה שאכלתי, או לא מצרפים את מה שאכלתי? מה עושה? למה בואו? כי אם עכשיו הוא אוכל, הוא מתחייב. הוא מתחייב. כל מה שהוא אוכל, כל מה שהוא אוכל, הוא יכול לברך. גם עם לחם, אדם שכח לברך, יברך אחר כך. אם אפשר לו קצת להם אוכלו פירות, הוא גם יברך. טוב, זה שונה, אני אסביר למה. כי יש חיוב לברך על כל טעימה הכי קטנה שבעולם של ברכת הנהנים. אין שיעור, בברכת ברכה ראשונה בברכת הנהנים אין שיעור. כל שיעור חייב לברך. אבל למה זאת, לשם הסוכה יש שיעור. אתה מדבר באמצע הסעודה, כן, זה נכון. נכון. אז קודם כל נגיד, נביא לכם שאלה דומה, וננסה להשוות. אתם יודעים שיש הלכה בנטילת ידיים, שאדם, יש לנו שלוש דרגות בנטילת ידיים ללחם. יש פחות מכזית, יותר מכזית, יותר מכבצה. אם אדם אוכל פחות מכזית לחם, פטור מנטילה, לדעת מנהג הספרדים. חיינו אשכנזים מחמירים. ספרדים מותר לך תחילה לאכול פחות מכזית, לחם בלי נטילת ידיים בכלל. יותר מכזית, חייב נטילה, אבל לא יברך. למה? מחלוקת, ספק ברכות להקל. יותר מכבצה, חייב נטילה עם ברכה. זה הדין. עכשיו, מה הדין אם אני אכלתי עכשיו רבע לחמניה, פחות מכזית? אני אומר מראש, זה פחות מכזית, לא נטלתי ידיים. עכשיו, אחרי שאכלתי את רבע הלחמניה, אני רוצה לאכול עוד רבע לחמניה. עכשיו, זה גם פחות מכזה. אבל זה מצטרף עם מה שאכלתי קודם. קודם כבר אכלתי רבע כזית, רבע לחמניה, שזה פחות מכזית. עכשיו אני אוכל עוד רבע לחמניה, יחד זה יותר מכזית. האם עכשיו אני צריך ליטול ידיים? עוד דין מה נאמר לו, עכשיו מה יש לפניי? פחות מכזית, בטור. האם מצרפים את מה שאכלתי או לא מצרפים את מה שאכלתי? ברכה אחרונה מצרפים, אבל נטילה לא מצרפים. למה? למה כל אחד בענפה? בהתחלה אחת נכבדתי לאכול רק זה. מה שאני עכשיו בישנתי לדעתי אוכל עוד קצת, לא מתחבר. אתם יודעים שהרב, אתם אומרים ספרות. יפה מאוד שאתם אומרים ספרות. מפעלים את הג'ל, אחר כך תתגבש. מה זה רב? לא, למה? אני שאלתי אותו שאלה, הוא ענה לי, זה בסדר. לא, עושה לי ככה, עושה לי... לא, הוא רוצה שתכבד, הוא לא הבין. אני שאלתי אותו שאלה, אז הוא עונה, זה בסדר, תן לו לענות. אתם צודקים. אז אני עיינתי בשאלה הזאת. עיינתי בשאלה הזאת,
ולאחר העיון ובדיקה וראיות, מצאתי באמת שהתשובה היא כמו שאתה אומר, שלגבי נטילת ידיים הולכים באשר או שם. על מה תקנו נטילת ידיים? על מה שיש לפניי, על מה שאני מתכנן ברגע זה. ברגע שאני תכננתי בתחילה לאכול פחות מכזית, לא היה חיוב בכלל נטילת ידיים. אחרי שאכלתי, אני רוצה לאכול עוד חצי, עוד פחות מכזית. עכשיו ברגע זה גם, לפניי זה פחות מכזית. מה שאכלתי קודם לא מצטרף, כי הוא כבר לא נמצא בעולם. נטילת ידיים הולכת אחרי מה שאני מחזיק ביד. הרי נטילת ידיים תקנו בגלל קבלת טומאה. בקבלת טומאה לא אמרו, אין קבלת טומאה בפחות מכזית ופחות מכבצה. שברגע שאכלתי פחות מכזית, אין קבלת טומאה, אז לא תקנו נטילה. אם אכלתי כבר קודם, גם עכשיו לפניי זה פחות מכזית. נכון שמקודם אכלתי וזה מצטרף. מצטרף לעניין ברכה, אבל עניין טומאה זה לא מצטרף. לכן, כמה שאתה אמון, עניין טומאה, לגבי נטילת ידיים זה שונה, ולכן אין לו אלא מה שיש לפניו. ואם לפניי עכשיו יש דעתי לאכול פחות מכזית, זה לא מצטרף עם מה שאכלתי קודם, ופטור מנטילה. זה אכן ההלכה. אבל לגבי דברים אחרים זה שונה. למשל, לגבי ברכת המזון, אם אדם אכל, היה דעתו לאכול פחות מקביעת סעודה, וברך בורא מיני מזונות, ואחר כך אכל יותר מקביעת סעודה, לברך ברכת המזון. והוא הדין לגבי ברכת לישב בסוכה. אם אדם אכל בתחילה, כשהוא ישב לאכול, תכנן בדעתו לאכול פחות מקביעת סעודה, דהיינו 100 גרם, ועכשיו רוצה לאכול יותר מקביעת סעודה, לגבי שם של קביעת סעודה, מצרפים את מה שהוא אכל קודם, כי סוף סוף מה שאכלת קודם ומה שאתה אוכל עכשיו, זה סעודה אחת, ושם קביעות סעודה יש פה, גם מה שאכלת. ולכן זה נקרא סעודה אחת, וזה נקרא שאתה קובע סעודה, וחייב לברך לשם הסוכה. לכן הלכה למעשה. ברכת המזון גם. ברכת המזון? לא, ברכת לא. אם 70 גרם לא. 162 גרם? לא, 216 גרם. 216 צריך לברך ברכת. ונטילת ידיים הוא פנטור. אמרנו, אמרתי את זה קודם, אמרתי את זה קודם. בסדר, חוזר על הדברים. בסדר, אמרתי את זה קודם, אתה חוזר על הדברים, יפה מאוד. לכן אני אומר שוב, לגבי קביעת סעודה, ואתם יודעים שהרב עליו השלום לומד בספר ביקורי יעקב של הרב אטלינגר, אחד מגדולי רבני אשכנז, שהוא כתב חיבור יפה מאוד. הוא גם חיבר ספר ארוך לנר ועוד כמה ספרים, אבל הספר שהכי הכי פרסם אותו, זה היה ספר ביקורי יעקב על הלכות סוכה. זה ספר מאוד יפה וכולם לומדים אותו. כולם, בישיבות, הליטאיות לומדים אותו כשהם לומדים מסכת סוכה, אפילו שזה עניין הלכתי בגלל שהוא גם מחדש חידושים, וגם פוסקי הלכות לומדים אותו. אז הוא מחדש חידוש גדול. אתם יודעים, במשנה כתוב, אוכלין ושותין ערעי חוץ הסוכה. שואל, אז הוא שואל שם שאלה. מילא אוכלים, שכתוב אוכלים ערעי חוץ הסוכה, אני יכול להבין. למה? יש אכילת ערעי ויש אכילת קבע. אכילת קבע היא יותר מקבצה. אכילת ערעי היא פחות מקבצה. מה זה שהמשנה אמרה שותין ערעי? וכי יש תיאת קבע? יש, יפה. לא, המאיר היא כותב בפורש שאין קבע לשתייה, ואפילו אם ישתה יין שני בקבוקים, לא חשוב קבע, ומותר לכתחילה לשתות אותם יין שני בקבוקים מחוץ לסוכה. כך כתב המאירי בפורש, כך הלכה. לא לגבי הסוכה, לגבי הקביעות, באופן כללי, יש קביעות לשתיות. טוב, אנחנו מדברים עכשיו על סוכה. המשנה השתמשה, המשנה מדברת בהלכות סוכה. אוכלין ושותין ערעי חוץ לסוכה, זה הביטוי. אוכלין ערעי, אני יכול להבין שזה בא לאפוקה, אוכלים קבע, אבל שותין ערעי, המשנה הייתה צריכה לכתוב ככה, אוכלים ערעי חוץ הסוכה ושותים חוץ הסוכה. מה זה שותין ערעי? אומר הרב ביקורי יעקב, לא, יש מצב ששתייה היא קבע. איך? בתוך הסעודה. בדיוק, אם אדם שותה בתוך הסעודה. למשל, אם אדם עכשיו אכל וגמר לאכול ולא ברך עדיין ברכת המזון, ויצא רגע אחד מהסוכה, נמצא במטבח, הוא רוצה לשתות כוס מים. אסור לו לשתות את המים האלה מחוץ לסוכה. מים מותר לשתות מחוץ לסוכה, בלי שום הגבלה. לא, תלוי באיזה מצב אתה נמצא. אם אתה נמצא באמצע הסעודה, ואתה שותה מים, שתיית המים הזו היא שתיית קבע, ואסור לשתות אותה מחוץ לסוכה.
כל לגימה ולגימה, כל טעימה וטעימה הופכת להיות אכילת קבע ושתיית קבע. למה? וראיה לדבר, שהרי ברכת המזון פותרת. הרי אתה לא מברך, אם אתה שותה מים, אתה לא מברך עליו, לא בתחילה ולא בסוף. בסוף זה לא ספק, לא מברך בסוף. אכלתי תפוח, אני מברך עליו בתחילה, אבל בסוף אני לא מברך עליו. למה אני לא מברך על התפוח אם אכלתי אותו בתור קינוח צעודה? כי ברכת המזון פותרת. למה ברכת המזון פותרת? כי זה חלק מהסעודה. זאת אומרת שאפילו אם אכלתי עכשיו קינוח סעודה, כל דבר שאני אוכל בסעודה, אני פטור מברכת המזון. כי ברכת המזון פותרת. אבל אם זה חלק מהסעודה, למה לא תפתור גם מהברכה? לגבי ברכה ראשונה. כן, ברכה. יש הבדל, לא. יש הבדל בין ברכה ראשונה לבין ברכה אחרונה. וזה ההבדל, תשים לב. הברכה הראשונה נפטרת בברכת המוציא לחם מן הארץ. ברכה האחרונה נפטרת בברכת המזון. שני עניינים. לגבי ברכת המוציא לחם מן הארץ, כל דבר שהוא תפל לפת, הוא נפטר בברכת המוציא לחם מן הארץ. דבר שהוא לא תפל לפת, לא נפטר. תפל או מלפתים את הפת? לא משנה ההגדרה. אבל ללפת את הפת ועוד. אז שתי הגדרות. תפוח עץ, אם אני אוכל עכשיו גלידה בסוף הסעודה, זה לא תפל לפת. זה לא בא ללפת הפת. לכן לא נפטר בברכת המוציא לחם מן הארץ. אבל בוודאי שזה חלק מהסעודה לעניין זה שברכת המזון פותרת. שני עניינים. טוב, לא ניכנס עכשיו להגדרות של... אז לא ניכנס עכשיו להגדרות של הלכות ברכות. כל מקום אני חוזר. כל דבר שאדם אוכל בסעודה, אפילו שמברכים על הברכה הראשונה, הוא נפטר בברכה האחרונה כי ברכת המזון פותרת. כלומר, זה חלק מהסעודה לעניין ברכת המזון. אומר רבי קורי יעקב, אם כך, אם זה חלק מהסעודה לעניין ברכת המזון, זה גם חלק מהסעודה לעניין סעודת קבע. ולכן אסור לאכול ולשתות אפילו גרגר קטן מחוץ לסוכה כשאתה באמצע הסעודה. כי אותו גרגר קטן נפטר בברכת המזון, וחל עליו דין שחלק מסעודה. וכיוון שחל עליו דין שהוא חלק מהסעודה, ממילא אסור לאכול אותו מחוץ לסוכה, כי זה סעודת קבע. לפי זה הוא מחדש. שאדם צריך להקפיד לא ללעוס אוכל כשהוא יוצא החוצה להביא דברי מזון מהמטבח לסוכה. לגמור כל מה שיש בפה בתוך הסוכה. וגם אם אתה נמצא במטבח, באמצע הסעודה אל תטעם דברי מאכל. למה? כי זה חלק מהסעודה. כי זה נקרא סעודת קבע. וגם לא לשתות שום דבר אחר. לפי זה, אומר הרב, לפי זה יוצא חידוש גדול. שאם אדם שכח מלברך ברכת לשם הסוכה, ונזכר לפני שהוא נטל מים אחרונים, ועדיין לא נטל מים אחרונים, יכין את עצמו לאכול משהו קטן, ויברך לשם הסוכה. אבל רבונו של עולם, על מה אני אברך לשם הסוכה? על המשהו הקטן הזה שאני אוכל? הרי הדבר הקטן הזה פטור מסוכה, זה חתיכת עוף, זה חתיכת תפוח, זה משקה. תשובה, זה לא נכון, זה לא פטור מסוכה, זה חיה בסוכה, כי זה חלק מהסעודה. עובדה שאסור לך לאכול את זה מחוץ לסוכה, אז אתה יכול לברך על זה לשם הסוכה. אם אדם עשה מים אחרונים, הפסיד. לא ייכנס בספק ברכה. כי ברגע שעשה מים אחרונים, אז בכלל שאלה הלכתית גם לגבי ברכה ראשונה, חייב לחזור לברך, וזה לא, לא טוב ולא נאה לאכול אחרי ברכת מים, אחרי נטילת מים אחרונים. לכן הלכה למעשה, אם אדם עשה מים אחרונים, יפסיד ברכת לשם הסוכה, זה לא נורא. העיקר תעשה מה שכתב מרן, שתכף לנטילה ברכה, ולא ימתין במים אחרונים לברכת המזון. אבל אם אדם עדיין לא עשה מים אחרונים, ונזכר שלא ברך, יכול עדיין לברך לשם הסוכה, ויוכל משהו, ישתה משהו, והברכה תחול על זה. בסדר? רק כשאומר בפה? לא הבנתי. רק כשאומר בפה מים אחרונים? או שהוא עושה את המעשה? אני אמרתי כשהוא עשה מעשה. למה אם אמר רק בפה... לא, הוא נתן מים אחרונים, אבל לא אמר מים אחרונים. טוב. אם עשה, אם רק... אם הוא נטל, זה מה אכפת אם הוא אמר לא? אם נטל, נטל. אם הוא נטל, זה נטילה גמורה. בלי להגיד, לא צריך להגיד. אם הוא אמר מים אחרונים, זה כמו אמר לחברה, ואבל ונבריך. ואם הוא אמר לכל המשפחה, בוא נעשה מים אחרונים, זה כמו שאמר בואו נברך. מה הדין אם אדם אמר בואו נברך ורוצה לאכול אחר כך משהו? יכול לאכול או לא יכול לאכול? מה הדין? לא יכול לאכול. מה? לא יכול. יכול, אבל השאלה אם יברך או לא יברך. יכול לאכול, יכול. אז מרן מביא בזה שתי דעות, ככה.
שמרן וחלה, לפי דעת רבנו, לפי שיטה אחת, ברגע שאמר רב למה נבריך, זה נקרא שחת דעת, חייב לחזור לברך בין על אכילה, בין על השתייה. לפי שיטה שנייה, וזו שיטת הראש ברבנו יונה, שיש לחלק בין שתייה לבין אכילה. שאם הוא רוצה לחזור ולשתות, חייב לחזור לברך. אבל אם הוא רוצה לאכול, לא חייב לחזור לברך. בהלכה, כדברי מרן, שאומרים סבן. לכן, מים אחרונים, אם עשה בפועל, זה סילוק טוטלי. אבל אם אמר רק, בוא נעשה מים אחרונים, פה יש חילוק בין אכילה לבין שתייה. טוב. לכן, לעניין ברכת לשב הסוכה, אם הוא רק אמר, הוא מומלץ שיתאם משהו ויברך לשב הסוכה. סיפרתי לכם שיש יהודי, רבי יעקב סודרי קוראים לו, מקורו משפחתי, שהוא נכד של רבי יצחק אבוחצירא, מהאימא. והוא יהודי צדיק גדול, הוא לא יוצא מהסוכה שבעה ימים מלאים סביב השעון. תפילה? גם. יש לו סוכה גדולה מאוד, יש לו מניין, בסוכה, הכל יש לו. בית כנסת בסוכה, שם הוא אוכל, ישן, לומד ומתפלל. הדבר היחיד שהוא יוצא מהסוכה זה שירותים. זהו. כך הוא קיבל על עצמו קבלה. לא יוצא מהסוכה סביב השעון. אז הוא שאל אותי שאלה מעניינת. שאל אותי, מה עם ברכת לשב בסוכה שלי? האם אני מברך בכל סעודה? עודין מה שברגע שברכתי ולא יצאתי, עדיין אני ממשיך את המצווה. אז עניתי לו שהוא באמת לא יכול לברך לשב בסוכה, אלא פעם אחת. לא, לא מסלק. לא, זה לא מסלק, אני אסביר למה. שנייה אחת. אני אסביר למה. בקידוש אין לו בעיה, הוא הולך לטבול. במקווה בערב שבת, שכחתי להגיד, אז ברגע שהוא הולך לטבול, וזה הפסד של יותר מחצי שעה, אז זה הסחת דעת. אתם יודעים את הכלל המפורסם שאמרנו לגבי תלית. אם אדם מסיר את תליתו, ודעתו לחזור וללובשה, כמה זמן הוא יכול לחזור ולברך? אם יפסיק יותר מחצי שעה. כולם יודעים את הכלל. אני לא מכיר את הכלל. אין לדבר סוף, נגיד 3 שעות, 15 שעות. מקובל להגיד שתכף, תכף שדיברו חז"ל סמוך זה חצי שעה. ככה מקובל. אז מחצי שעה זה נקרא הסחת דעת. אז עכשיו, אם הוא הולך לטבול בערב שבת, בערב יום טוב, בערב שבת נגיד, השבת הזו הולך לטבול, אז יש לנו יותר מחצי שעה. זה כמו שהסיר את תליתו, ואחרי חצי שעה בא בלה תלית. אז בעצם הסוכה היא תלית, היא עוטפת אותו מכל העברה. עכשיו צריך לדעת שגם רבנו תם מודה שעצם זה שאדם יושב בסוכה הוא מקיים מצווה כל רגע. אלא שרבנו תם טוען שמברכים על האכילה וזה פותר את כל השאיות. אבל כדי לחזור לברך בארוחה הבאה צריך שתהיה הסחת דעת. אז עכשיו אנחנו כולנו, בני אדם נורמליים, אכלנו, באנו לשיעור וחזרנו, הנה הסחת דעת. אז אני יכול להבין שאני יכול לברך בארוחת צהריים. הרב, שירותים זה לא הסחת דעת? לא. שירותים זה לא הסחת דעת. לא. נכון? במחות, למשל, חוץ מלחם, בן אדם אחד, משהו. נו, נו. קורא את השירותים, תובך עוד פעם. זה בגלל, קודם כל, זה דין מיוחד, זה לא בגלל שזה הסחת דעת. בגלל שזה נקרא שינוי מקום. ובברכות הנהנים, יש הלכה ששינוי מקום חייב לחזור ולברך. חוץ מהמוציאו. טוב, זה כבר שאלה אחרת. חוץ מדבר של ברכתו האחרונה, מעין שלוש. זה נקרא שינוי מקום, זה לא נקרא הסחת דעת. אבל שינוי מקום הוא הפסד של הברכה רק בברכות הנהנים, לא בברכת המצוות. הנה למשל, עכשיו, אני לבשתי טלית, הנחתי את הטלית פה, ויצאתי לביתי וחזרתי, בתוך חצי שעה, מה הדין? לא התעטף, ולא ברכה, אפילו ששיניתי את המקום. רואים, ששינוי מקום לגבי מצווה לא מעלה ולא מוריד. שינוי מקום, חכמים תקנו, לגבי אכילה הוא נקרא הפסקה, לא לגבי מצווה. המצווה הכל נשאר אותו דבר. אם כך, כדי שתהיה הסחת דעת, צריך שתהיה הסחת דעת יותר מחצי שעה. שאמרתי לו לפי זה, אם הוא לא הולך ליותר מחצי שעה, אז הוא נשאר, גמר ארוחת בוקר, נשאר ללמוד, פונה לנטול ידיים בארוחת צהריים. אין שום סיבה לברך בחזה מקרה. גם אדם רגיש, יש לו שתי סיטות סמוכות, נכנע מי לא יברך גם.
גם אדם רגיל. והשינה בלילה שהוא ישן מוקם... השינה גם לא נחשבת הסחת דעת. למה? כי הוא מקיים את המצווה. בעיקרון, אתה צודק שלכאורה שינה זה הסחת דעת גמורה. ראינו בהלכה ששינה זה הסחת דעת. למשל, שינת קבע נקראת הסחת דעת. למשל, אם אני עכשיו שותה כוס באמצע השיעור, ומישהו מהשיעור שותה לפניו כוס, והוא נרדם. אחרי רבע שעה הוא מתעורר, ויש לפניו את הכוס. וברך שהכל, הוא רוצה להמשיך ולשתות, הוא לא יחזור ויברך. למה? זו שינת הרעי. אבל אם האדם הלך לישון על מיטתו, ולפני שהוא ישן, הוא שתה כוס. ואחרי דקה, הבן שלו העיר אותו. הוא מתעורר, הוא צמא, רוצה לשתות עוד פעם. כולם יודעים שחייב לחזור ולברך. למה? הלכת לישון על המיטתו. כשאדם הולך לישון על המיטה, מה המחשבות שלו? זהו. אין יותר חשבונות. אחר בבוקר הרחם השם. הכל מתחיל מחדש. מאפסים את המונה. אחרי דקה הוא התעורר. זה לא משנה, אבל הייתה הסחת דעת. אבל זה לגבי אכילה ושתייה. אבל אם נגיד בברכת בסוכה, שגם השינה היא מצווה, אז בעצם הוא ממשיך את המצווה. אתם יודעים, למה אנחנו, כשאנחנו הלכנו לישון, אם אנחנו הלכנו לישון, קמנו באמצע הלילה ורוצה ללמוד, חייב לברך ברכות התורה. למה? כי יש פה שינה ולילה שמפסיקים. שינה ביום לגבי ברכות התורה, דעת רבנו תם גם מהווה הפסקה. לדעת רבנו תם, אם אדם ישן ביום, גם צריך לחזור לברך ברכות התורה, אבל ספק ברכות להקל לא מברכים ביום. אבל אם אדם ישן בלילה, דקה אחת על מיטתו, וקם, חייב לברך ברכות התורה. יש לי תלמיד, שהוא קם 3 פעמים בלילה, זה העבודה שלו, הוא עושה חלוקה של אחיות בבית חולים קפלן, הוא גר בגן יבנה. הוא אומר לי, כל לילה אני ישן מקוטעים. ישן 1.5 שעה, קם 1.5 שעה. ישן 1.5 שעה, קם 1.5 שעה. זה העבודה שלו. אז הוא אומר לי, אני לומד, או קורא תהילים. אז אמרתי לו, אתה צריך לברך ברכות התורה 3 פעמים בלילה. כל פעם שהוא קם. אחר כך חוזר לישון, נברך שוב בבוקר. אבל זה בגלל שהשינה מהווה ניתוק מהלימוד. כשאדם ישן הוא לא לומד. אבל אם אדם כשהוא ישן מקיים את המצווה עדיין, כשהוא נמצא בתוך הסוכה, כשהוא ישן, תשבו כן תדורו, אז אין לו ניתוק מהסוכה. זאת אומרת, בעצם כל הזמן ממשיך לאחוז במצווה ולהתעסק בה ולקיים אותה כל רגע ורגע. אז על מה הוא יחזור ויברך? אין ניתוק מהמצווה הקודמת, כבר ברך, ברכה קודמת. מקרה מאוד נדיר, אבל לפי זה לא יברך. טוב, נגיד 2-3 הלכות לגבי עניין נטילת לולב. הגמרא אומרת שרבה חבר יעקב היה נוטל את הלולב, היה אומר גירה בעיניך השטן. כך הגמרא מספרת. פירוש, החץ בעיניים של השטן. טוב, פשוטם של דברים, שרבה חבר יעקב לימד אותנו כלל, שכוח נטילת ארבעת המינים הוא להתגבר על היצר. שאדם, בכוח ארבעת המינים שאדם נוטל בימים הקדושים האלה, נוטל לו סייעתא דשמיא והצלחה לימות החורף והקיץ הבאים עלינו לטובה, שאני אצליח להתגבר על היצר. זה הכוח של ארבעת המינים. בארי הקדוש כתוב שאם אדם נוטל ארבעת המינים בסוכה, זו הדרגה הכי גדולה של ארבעת המינים, קורא לזה ייחוד השם השלם. כי המון המון חשבונות של הוויה ויוד כבבקה וכנגד שם שמיים יש לנו בארבעת המינים וגם סוכה. סוכה זה צילה דה מהמנותה, השרת השכינה. אז כשיש לך גם השרת השכינה וגם ארבעת המינים, כמו שאומר הרב חידה, קורא לארבעת המינים שרביתו של מלך. למה שרביתו של מלך? אנחנו לא מבינים, אני חוזר על הדברים, לא מבין כלום. אומר, כל גידולי קרקע שיש בעולם, יש להם מלאך הממונה עליהם. חוץ מאותם 4 מינים, שאין עליהם מלאך הממונה עליהם, אלא הקדוש ברוך הוא בעצמו מגדל. אני לא מבין מה זה. מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה מלאך, לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף, וכי הקדוש ברוך הוא לא עושה הכל. ודאי שיש פה סודות. אלו דברי הרב חידה. ואומר הרב חידה בספר ראש דוד, הוא כותב את זה. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לקחת את 4 המינים היום, שאותם 4 המינים זה כביכול חביבו של מלך.
זה כביכול הערוגה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, שהוא מגדל אותה והוא מצמיח אותה. הוא אומר, זה השרביט שלי, תיקחו את השרביט. הוא אומר, משל למה הדבר דומה? יש מלך גדול ונישא, שאוי ואבוי למי שיחזיק את השרביט שלו. מי שמחזיק את השרביט של המלך, אחד דינו להמית, הוא מורד במלכות. אבל אם הבן של המלך מחזיק את השרביט של המלך, אז מה עושה המלך? צוחק, התינוק שלו מחזיק את השרביט, זה הבן. אז הוא אומר, אנחנו אמרנו, אם כבנים, אם כעבדים. אנחנו לא יודעים. יש אבינו ויש מלכנו. יש כאלה שקדוש ברוך הוא דן אותם כמו בנים. יש כאלה שקדוש ברוך הוא דן אותם כמו עבדים. אנחנו לא יודעים אם אנחנו עבדים או בנים. אבל היום הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם בנים, בנים. איך אנחנו יודעים שאנחנו בנים? בזה שנוטלים את ארבעת הבנים, שרביטו של מלך, אתם בנים. כל זה הרב חידה בספר ראש דוד, מאוד מאוד יפה, פרשת אמור, כותב את זה, זה פירוש מאוד יפה. ובוודאי ובוודאי שיש כוח עצום. בגמרא כתוב שמסובבים עם ארבעת המינים לארבע רוחות השמיים, למעלה ולמטה. למה? לסלק רוחות רעות וטללים רעים. טוב, פשוטם של דברים, שזה גם אמת לאמיתה, פשוטם של דברים. שבמטילת ארבעת המינים, כפי שידוע, בחג נידונים על המים. שנה שעברה הייתה שנה ברוכה. זכינו לשנה ברוכה. שנים קודמות, חמש שנים, היו שנים שכונות. חסדי השם עלינו שבשנה שעברה הייתה שנה ברוכה, אפשר שאנחנו היינו יהודים קצת טובים, בשנה רבה עשינו כוונות, ברחנו בשבע הקפות, התכוונו והתפללנו. אז גם השנה אנחנו צריכים להתאמץ. שאתם רואים שהקדוש ברוך הוא לפעמים מתייחס יפה אלינו, אפילו שלא מגיע לנו, נותן לנו שנה יפה שאנחנו רוצים שגם השנה הזאת תהיה שנה יפה. ובחג נידונים על המים כתוב. החג נידונים על המים. אז עכשיו, מה זה מים? מים יכול להיות מים רעים, מים טובים. יש תללים רעים. תללים רעים זה בדיוק, כמו שהגמרא אומרת, כשיש פריחה של העצים. העצים פורחים, בא הקדוש ברוך הוא מביא גשם. כל הפרחים נופלים, כל המטה ירד לטמיון. אבל אם יורד לו הגשם בדיוק לאחר רביעה ראשונה, זה הצלחה. בדיוק עכשיו הוא חרש, והוא זרע, ויש לו עכשיו 3-4 ימים שצריכים שהזרעים ייקלטו בקרקע. אם עכשיו יורד גשם, זה תללי ברכה. אבל אם יורד גשם בדיוק שבועיים אחרי שהוא זרע, הכל יורד לטמיון. במקום שאלה יצמחו, צומחים לו כל מיני קוצים וברקנים. ואז יש לו עבודה כפולה. אז בעצם יוצא שאפילו שהקדוש ברוך הוא בראש שנה קבע לנו גשם, נגיד הוא קבע 600-700 מילימטר. השאלה מתי זה ירד? הכל תלוי במעשים שלנו. אם נהיה ראויים, אותם 600 מילימטר ירדו בזמן טוב. אם לא נהיה ראויים, אותם 600 מילימטר ירדו גשמי זעף וכללה חס וחלילה, השם שמור ויציב. ויהיה רק הפסד. מי כמוכם יודע כמה גשם יכול להיות הרסני וכמה יכול להיות ברכה. אז אנחנו, כשאנחנו מנענעים בלולה, מכוונים לעצור רוחות רעות ותללים רעים. כך כתוב בגמרא. אז זה פשוטם של דברים. אבל הרב חידה אומר, יש גם עומקם של דברים. יש רוחות רעות של היצר הרע. יש רוחות רעות של הסתרא אחרא, של הטומאה, שמקיפה אותנו מכל עברנו ורוצה לאכול אותנו ארוחת בוקר. הטומאה רוצה לאכול כל אדם. רוצה לתפוס אותו, לאחוז בו. הסתרא אחרא והקליפות רוצות לייחס ביהודי בכל מצב. ועל ידי הקדושה של התורה, של המעשים הטובים, אנחנו דוחים אותה, כל הזמן דוחים. יש כל הזמן התמודדות בין החיצוניים ובין המעשים הטובים שלנו. הלימוד, התורה והתפילות. ועל ידי שאני מנענע לששת רוחות השמיים, אני מצליח לסלק אותם. את הסתרא אחרא, את הקליפות, את הרוח רעה הזו. זה הפשט. רוחות רעות ותללים רעים. זה הכוונה, סתרא אחרא. כך אומר הרב חידה. אז לכן, ארבעת המינים האלה, יש בהם הרבה הרבה עניינים. ואני תמיד אומר, פעם אנשים היו מתפרנסים בחקלאות. כולם, זה היה הפרנסה. אז עכשיו, מים זה הפרנסה. מים זה, בלי מים אין פרנסה, אין כלום. היום כמה אנשים מתפרנסים בחקלאות? 5-6%. רוב העולם מתפרנס, מדינת ישראל, תיקח את המדינה, מאיפה יש לה כסף זר? לא מהחקלאות. בזמן קום המדינה, הכסף הזר שהיה מגיע לארץ היה מהתפוזים. יודעים, בן גוריון היה מדבר על התפוזים של ישראל.
תקראו בהיסטוריה של מדינת ישראל, היה לנו דולרים, איפה היה דולרים? היה תפוזים, ג'אפה. היום אין תפוזים, ואיפה יש לנו דולרים? מהייטק. נכון? היום, תיקח את משרד האוצר, יגיד לך, את מה הוא מטפח? את ההייטק. כי זה מביא דולרים. עשה לך אקזיט אחד, הוציא 2 מיליארד דולר בשביל, איך קוראים לו, התוכנה של הניווט. ווייז. 2 מיליארד דולר. בלי תפוזים ובלי מים ובלי גשר. אז עכשיו רגע אחד, מה אני רוצה להגיד? מה אני רוצה להגיד? כשחזל אמרו בחג נידונים על המים, כוונו על הפרנסה. אז אפילו אם אתה לא חקלאי, ואפילו, אבל כולנו צריכים פרנסה, אתה רואה בן אדם שלא צריך פרנסה. אפילו העשיר הגדול ביותר צריך ברכה על הפרנסה, כי ברגע אחד הקדוש ברוך הוא מוריד שהוא מעשיר, מוריד שאול, ברגע אחד המיליונר הגדול ביותר יכול להיות אני מרוד, בשנייה אחת. לראו מה יצא עם מפעל טבע. היה המפעל העשיר ביותר שהיה אחד מעשירי עולם. היום יש לו חובות יותר מכל הנכסים שלו. מנסים לאושש אותו, להצליח, קושי שורד. ברגע אחד, לקח הימור על איזו תרופה, מאז רק צרות. ואיך הוא היה, הורוויץ, מדושן עונג, מפעל, שם דבר. ברגע אחד נהיה מפעל עני, הוא לא בעל חובות. אז מה, אנחנו יודעים? יש לנו, יש מישהו שיכול לומר שהוא יכול נגד השם? אז אני אומר, הימים האלה של החג צריך להרפות בתפילה על פרנסה. ולא בשביל להיות עשיר, אנחנו לא צריכים להיות עשירים. בשביל אמונה בקדוש ברוך הוא. ולכן, כמו שברכת ברכנו היא ברכה על תללים, תללים. ברך עלינו היא ברכה על גשמים. אז כתוב בהלכה, מי שרוצה להתפלל על פרנסה, איפה הוא מתפלל על פרנסה? בתפילת הגשמים. מה הגשמים קשור לפרנסה? שבאי זה בדיוק העניין. כי פעם, פרנסה הייתה מחקלאות. היום הפרנסה היא דברים אחרים. אז לכן, כשתקנו ברכה על גשמים, תקנו על הפרנסה. לכן, אם כתוב בחז"ל, ובחג נידונים על המים, הפשט שבחג זה דין של הפרנסה של כל אחד ואחד. פה זה כבר מתחיל להפריד, עכשיו אנחנו צריכים להתחזק. ואם אמרו שנטילת הלולב היא גם עוזרת לתללים רעים ורוחות רעות שזה מזיק לפרנסה, אז גם זה עוזר בעזרת השם שתהיה לנו פרנסה בשפע. ולנו נתפלל לקדוש ברוך הוא שיהיה לנו בעזרת השם שנה טובה מבורכת, הן בגשמים והן ברוחניות, עלייה בתורה ויראת שמיים, שנקבל את הערת הקדושה של הסוכה, נקבל את הערת הקדושה של ארבעת המינים, ובעזרת השם נעשה חיל, חזקו ואימצו.